זה מה שקורה בהומר טאנל, נכון שוך? יש לנו פה קיות, מעליהם נוף אימים של התנזים. של התנזים. ג'וחה, נצלם את הציפורים. גיא לא עף על הנוף. נרשם. ופה מה שקורה זה שיש איזשהו קיר שם יש מערה בתוך המים. שהכל פה מפלים. זה מה שקורה כאן. ירד פה גשם מבול, היה איזה אחד משוגע רץ מתוך כל הדבר הזה, אנחנו. לא, היא באה, זה, יורד פה מאחורי גיא. אני קולים פעם אכלה, זה יפצע אותי ברגל. ביי טובה. ביי חמודה. ביי.